בחירה מקומית, אנחנו ממשיכים לסכם קדנציות של ראשי רשויות שנבחרו לראשונה בבחירות המקומיות הקודמות. עכשיו אנחנו אומרים שלום, ערב טוב לראש עיריית ראשון לציון, שלום רז קינצליך. שלום, ערב טוב. אני מתחיל בשאלה המתבקשת. מה למדת בחמש השנים האחרונות על תפקיד ראש העיר שלא ידעת והופתעת מזה? מה לא למדנו? אתה יודע, אני סוגר 20 שנה כנבחר ציבור, וכשנבחרתי לתפקיד, אתה יודע, אמרתי, הייתי חבר מועצה, הייתי משנה לראש עיר, הייתי סגן ראש עיר, ממלא מקום ראש עיר, ואז ראש עיר, וחשבתי, אתה יודע, שהכניסה חלקה, ואני יודע את הכל, אבל לא, כיסא של ראש עיר שונה מכל תפקיד, תפקיד סופר מאתגר, למדנו הרבה, באמת, למדנו ולומדים, ועדיין ממשיך ללמוד הרבה, וכל אחד שחושב שכשמתיישבים על הכיסא הזה ברגע אחד מוכן, אז לא, ממש ממש לא. יש עקומת למידה, ואני שמח באמת היום אחרי חמש שנים להגיד, שאני חושב שאת החמש שנים האלה, עם הקושי בהתחלה שהיה ובוא, בסוף זאת הייתה קדנציה מלאת אתגרים לשלטון המקומי, אם זה היה הקורונה, ואם זה היה מבצעים הצבאיים, שראשון לציון הייתה חלק מהם בצער רב, אני אומר, איבדנו שתי נשים יקרות, ועם מערכות בחירות אינסופיות שקרו במדינה שלנו, אני באמת היום שמח להגיד, כן, שראשון לציון נמצאת במקום הטוב ביותר שאפשר. עכשיו רז קינצליך, אתה הזכרת, זאת הייתה קדנציה קשוחה לשלטון המקומי. אתה הזכרת אתגרים ביטחוניים, הייתה שם כמובן קורונה, לא הייתה ממשלה פה, לא היו תקציבים, רק בשנה האחרונה חוק הארנונה, וזה מביא אותנו באופן טבעי למתח, הכמעט אינרנטי, בין השלטון המקומי ובין הממשלה, ובין ירושלים ובין משרד הפנים. נדמה שבחמש השנים האחרונות, זה הפך להיות כמעט העניין המרכזי. אתה שם מלח על הפצעים שעדיין פתוחים. אני יכול להגיד לך שהיו תקופות יותר טובות, היו תקופות פחות טובות. ראינו בקורונה שהקורונה התחילה בהתחלה עם איזה אנטיגוניזם כזה כלפי השלטון המקומי, ועם הזמן הבינו בירושלים, כמו שאתה מגדיר את זה, שבסוף השלטון המקומי הוא זה שנפגש עם התושבים, הוא זה שיודע להוביל את התהליכים האלה, ולמעשה מהר מאוד כל הסמכויות וכל הניהול של הקורונה ברשויות המקומיות עבר אלינו לראשי הרשויות, ואני חושב שכל ראשי הרשויות הוכיחו באמת שזה היה נכון, וניהלנו את הנושא הזה, אני חושב, בצורה מדהימה, ובאמת חשבנו שיהיה איזה שינוי, ואז פתאום מגיע הנושא הזה, כמו שאמרת, של חוק הארנונה, שפתאום במקום לתת לרשויות המקומיות שעושות טוב, אמרו הרשויות המצליחות, בוא ניקח מהם את הכספים ונעביר את זה למקומות אחרים. אני לא חושב שיש היגיון בזה שראשון לציון תעביר לסביון כספים, או לשכנה הצמודה שלי באר יעקב, או לכל כזאת רשות או אחרת. אני חושב שפה דווקא בדיוק הלכו הפוך. במקום כל הזמן דיברו על זה שניתן לשלטון המקומי, וניתן לרשויות המקומיות, והנה הם הוכיחו את עצמם ראשי הרשויות, ואז פתאום בום, ברגע אחד אמרו, אנחנו קורטים את הענף הזה שהם ישבו עליו, ומפילים אותם למטה עם חוסר אמון, עם חוסר באמת ניהול עצמי. מה זה הדבר הזה שראש רשות עובד, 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 ומביא תוצאות? אומרים, יאללה, התלמיד מצטיין, בוא ניקח ממנו. נראה שעכשיו יש איזו רגרסיה בנושא הזה, זה הליכה אחורה. רז קינצליך, בוא נדבר רגע פוליטיקה, לא פוליטיקה מקומית, דווקא פוליטיקה ארצית. כמה הזיהוי הפוליטי של ראש עירייה עם שר הפנים, אולי אותה מפלגה, אולי אותה קואליציה, אולי יש פה איזה הזדהות אידיאולוגית, כמה הדבר הזה הוא משמעותי, לעומת כמובן התסריט השני, שיש ראש עירייה גדולה במדינת ישראל, שהוא מהמפלגה האחרת מזו של שר הפנים לדוגמה. כמה הדבר הזה הוא משמעותי? אני יכול להגיד, תודה, ראשון לציון עיר איתנה. עיר שמצליחה לעבוד בלי המאזני תמיכה, מענקי תמיכה של משרד הפנים, ככה שהתלות של ראש עיר שיש לו רשות איתנה שמצליחה לעבוד לבד היא פחות מול משרד הפנים. אני, אתה יודע, ראשון לציון היום טפו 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 לא צריכה בערך כלום ושום דבר ממשרד הפנים, למרות שאיפה שאנחנו צריכים הם עוזרים, אבל התלות שלנו היא ממש מינורית במשרד הפנים. אני חושב, רוצה גם להאמין שהשרים שנמצאים, ואתה יודע, החלפנו אין סוף שרים, באמת יודעים לעשות את ההפרדה בין אם ראש הרשות הוא איש ליכוד, או איש מרץ, או איש מפלגת עבודה, או לא משנה מה.
לבין באמת מה שאנחנו נבחרנו לעשות. נבחרנו בסוף לתת שירות לתושבים, ואני רוצה להאמין ששר כזה או אחר לא אומר אני אעשה חשבונאות עם רשות בגלל שהם אנשי ליכוד או בגלל שהם אנשי... אבל זה, לא כמובן, אבל זה כמובן לא רק שר הפנים, זו יכולה להיות שרה תחבורה או שר תחבורה, זה שרי בריאות, זה שרים אחרים, אין כמעט משרד ממשלתי גדול ומשמעותי, כן? לא מהמשרדים שהמציאו, אלא מהמשרדים האמיתיים שאין לו ממשק עם השלטון המקומי. נכון, אני יכול, אתה יודע, באמת להגיד על החמש שנים האחרונות שלי שהחלפנו ממשלות, בסדר? זה לא סוד שהתחלפו פה ממשלות, אני עבדתי מצוין עם כל הממשלות, עם כל השרים, אם זה היה בממשלה של יאיר לפיד ואם זה הממשלה הקיימת של ביבי, באמת יש שרים שבאים ועובדים ולא משנה להם לשיוך כזה או אחר. אני באמת רוצה להאמין שככה זה עבור כל הרשויות, בסוף ראשון לציון היא הפסיפס האמיתי של המדינה, בסוף אתה יודע, כשאתה אומר שר ממחנה כזו, מחנה אחר, במי הוא פוגע אם הוא לא נותן פה שירות? הוא פוגע באנשים שגם הצביעו לו, קח את ראשון לציון, עשרות אלפים הצביעו לצורך העניין לליכוד, וגם עשרות אלפים הצביעו ליאיר לפיד, המחנה הממלכתי, או איך שאתה רוצה לקרוא לזה, אז אני לא רוצה לחשוב ששר יבוא ויגיד, אני פוגע באנשים שהצביעו לנו, בגלל שהיום יש ראש עיר שתמך בכזה, בממשלה כזאת או אחרת. רז קינצליך, אתה יודע מה, אני מדבר ממקום ראשון, אני לא מרגיש את זה, בסדר? בגוף ראשון. רז קינצליך, בדקה שנותרה לנו, אתה יודע, פעם, לפני 20 שנה, 30 שנה, ראינו מעבר של ראשי רשויות לפוליטיקה הארצית. הם הצליחו בראש רשות, והם אמרו, אני הולך לפוליטיקה הארצית. היום אנחנו רואים את זה הרבה הרבה פחות. על מה זה מעיד? על זה שהתפקיד של ראש עיר נעשה יותר יוקרתי ויותר משמעותי? או אולי זה שתפקיד חבר כנסת זה כבר לא איזה גליק גדול? א', אני חושב שרואים שאם יש משהו יציב במדינה הזאת זה השלטון המקומי. אני חושב שהתושבים והאזרחים הבינו שבסוף ראש הרשות הוא באמת זה שמשפיע עליהם ביום יום. הרבה יותר מכל חק כזה או אחר, וראש הרשות גם מרגיש את זה הפוך, הוא מרגיש, אתה מרגיש כראש רשות את העשייה, בסוף אתה יודע, קח את ראשון לציון, זכינו בפרס החינוך, רק בחודשיים האלה השקענו 50 מיליון בשיפוט של מוסדות חינוך, בנינו מוסדות חינוך חדשים ב-270 מיליון שקל, ומבינים ששר החינוך, עם כל הכבוד לשר החינוך, בסוף לא הוא זה שמכתיב להם את היום יום, אלא באמת ראש הרשות, אז התפקיד הזה נהיה הרבה יותר משמעותי, הרבה יותר רציני בעיני התושבים, גם תפקיד הרבה יותר משימתי, הרבה יותר משפיע מאשר כן. חבר כנסת כזה או אחר. בוא נגיד ככה, אותי לא מעניין הארצי, אני אוהב את ראשון לציון, אני אשאר בראשון לציון, לא הצליחו לפתות אותי בתפקיד של שר כזה או אחר. טוב, שמרנו את ההקלטה. רז קינצליך, ראש עיריית ראשון לציון, תודה רבה שהצטרפת לשידור שלנו, ערב טוב אדוני. ערב טוב, תודה רבה לכם.